טוב, אז אני שמח מאוד להגיע לכאן, ואני הבנתי שגם הרב שרלו היה חלק בעניין הזה של שאני אגיע לכאן, אבל בעיקר ידידיה, שהוא... איפה? ידידיה גם שהוא כל זמן התקשר אליי ותקשיב, אני מרגיש איזשהו צורך שתבוא לו פה, חשוב לי, בעיקר אחרי ההפגנה שהייתה פה, לא פה, בישראל, הפגנה קשה מאוד, באמת, באמת, באמת קשה. אנחנו צריכים להבין את העניין הזה שהקהילה היהודית האתיופית היא רק 2% בחברה הישראלית, אבל לצערנו, על פי הנתונים, בכלא לבני נוער נמצאים שם 30%. זאת אומרת, בין 2% באוכלוסייה לבין בכלא 30%, איך אומרים, זה גבל, שאלה מאוד מאוד חשובה, כן? אנחנו אומרים, מהר אהוב כי בא מועד, נכון? וכוננו כימי עולם, אבל יש גרסה אחרת שאומרת מה? מהר אהוב כי בא מועד וכוננו כימי עולם. האם אומרים אהוב, אהוב, זה האינוח. אדם שמרגיש שהוא לא אהוב, הוא צריך לשאול את עצמו האם הוא אוהב מספיק. זאת אומרת, זו שאלה של אחריות. אבל גם פה אנחנו אומרים, גם פה זו שאלה של אחריות. על מי אנחנו מטילים את כובד האחריות? בכך שהאוכלוסייה, הקהילה האתיופית, אני אומר גם הקהילה האתיופית, אני אדבר תקף גם על הנחות יסוד מוטות, הפריקונספשן, כן? אבל אני אומר תמיד הקהילה האתיופית, שימו לב, זה אומנם רק קטנה מאוד, אבל שימו לב שתמיד האוכלוסיות החזקות בחברה הישראלית מכונות, מבחינה סוציו-אקונומית, מכונות מה? הקהילה. לעומת זאת, האוכלוסיות החזקות, חלשות מבחינה סוציו-אקונומית מכונות העדה. זה רק דבר קטן. העדה המרוקאית, העדה הטוניסאית, העדה הקורדית, העדה האתיופית, איזה חמודים, והעדה זה, פתאום כשמגיעה קבוצת יהודים מהולנד, זה הקהילה ההולנדית, הקהילה האנגלוסקסית, וואו, מיי גודנס. אז תמיד יש עדה וקהילה. שמעתם פעם על העדה ההולנדית? לא. על אף שמבחינת הגדרה סוציולוגית, אפשר לכנות אותם כעדה. בסדר, אז אני משתמש במילה הקהילה. בסדר, שמעתם פעם על העדה החרדית פה במאה שערים? נכון, אבל שמעתם על הקהילה החרדית במנהט, בבורו פארק? יפה, למה שם זה הקהילה ופה זה העדה? הרי זה אותו שטריימל, אותו אויבי. אז ההבדל הוא בכך ששם האנשים, אני סתם אומר את זה, שם מגלגלים מיליונים, ופה מתגלגלים למיליונים. השאלה אם אתה מגלגל או מתגלגל. על כל פנים אני משתמש במילה הקהילה האתיופית ושימותו הקנאים. אז זה אומר משהו. האם כאשר האוכלוסייה 2%, 30%, האם זה מטיל את כובד האחריות על החברה הישראלית, או שזה מטיל את כובד האחריות על הקהילה היהודית האתיופית? האם זה אהוב או שזה אוהב? אהוב, סליחה. אהוב ואהוב. לאחרונה יצא ספרי, זה הספר השני. הספר הראשון זה ספר מסיני לאתיופיה, שבו אני רוצה לומר לכם, במשך 3 חודשים אני לא ישנתי בלילה, ואני יכול לומר שהעולם הרבני, אם הוא רוצה להתנהג כמו בעולם התחתון, יכול להתנהג כמו בעולם התחתון. ועברתי 7 מדורי גיהנום. בסדר? משום שאני טענתי שהקהילה היהודית האתיופית יכולה, מה זה יכולה? היא חייבת להמשיך עם המנהגים הפרטיקולריים שהביאה איתה מאתיופיה. ואני אדבר על זה, אני אתן כמה דוגמאות. אבל סך הכל טענתי משהו מאוד נכון, משהו אמיתי ביותר. הקהילה היהודית האתיופית היא קהילה אורתודוקסית. היא לא משהו אחר, היא אורתודוקסית לכל דבר ועניין, וכמו כל קהילה יהודית אחרת, רשאית להמשיך את המנהגים שלה גם כאן בארץ ישראל. אבל אני עוד אדבר על זה, על הספר מסיני לאתיופיה, והספר השני שיצא לאור עכשיו לאחרונה, זה שיחות על אהבה בפחד. שיחות על אהבה בפחד, ספר שמספר בן הקייס עלה ארצה עם משפחתו מאתיופיה, בת הרב היא דור שלישי לניצולי שואה, הם נפגשו לראשונה במהלך פעילותה של בת הרב במרכז הקליטה ושוחחו ביניהם על החיים, על האקטואליה ועל האהבה
נפרדו אך 10 שנים מאוחר יותר, הם נפגשים שוב במפתיע בכנס אקדמי. היא כבר עמוק בתחום הרפואה, והוא עורך דין פעיל, ומתברר ששניהם טרם מצאו זוגיות. הקשר מתחדש ומתחמם, והשניים יוצאים למסע נוסף של חיפוש עצמי, תוך בירור עמוק על זהותם, ותוך התמודדות עם התנגדויות במשפחה, האם האהבה תנצח את הפחד. אני אגיד לכם סוד, מי שלא מקבל את הזוגיות הזאת... אשתך אשכנזית, נכון? מה? אשתך אשכנזית, לא? אוי ואיזמיר, כן. אז מי שלא מקבל, אני יכול, אחר כך אני עם הרב, אני... אז מי, זאת אומרת, מי, בסופו של יום, מי שלא מקבל את המהלך הזה, זה דווקא לא הצד האשכנזי. מי שלא מקבל את זה, זה דווקא הצד האתיופי שאומר, הם אינם יהודים. בסדר? צריך להבין, יש פה מפגש. וזה הדבר המדהים ביותר, יש פה איזשהו מפגש בין שתי קטגוריות של יהדות. יש פה מפגש בין שני מודלים של, של, של המסורת היהודית. ויש פה שני צינורות. לראשונה זה שני דגמים של המסורת היהודית, השתלשלות המסורת היהודית נפגשים בארץ ישראל כאן, במרחב אחד, כאן בארץ ישראל. היהדות הרבנית, התלמודית, ומולה היהדות האתיופית, שזה יהדות מקראית. היא שונה לחלוטין, זה שתי קטגוריות. כל מי שמנסה לומר היום, לא, אנחנו דומים, ואנחנו, זה אותו דבר, יהודי אתיופיה הם יהודים, ולכן כל ניסיון בעצם לחפש את הנקודות שהן מחברות, או נקודות הדמיון שיש בין הקהילה האתיופית לעולם הרבני, הוא, אני חושב שזה טעות. זאת אומרת, הפוך על הפוך, צריך לחפש את, את הנקודות שבהן הקהילה האתיופית שונה מהעולם היהודי הרבני. ובכך בעצם אנחנו חושפים את ההבדלים, ואז אנחנו גם יכולים סוף כל סוף להבין את הפרטיקולריות ואת הייחודיות שהקהילה האתיופית תופסת כאן בחברה הישראלית ובפסיפס של המסורת היהודית, היהודית בכלל. זאת אומרת, יש פה מתנה. העולם היהודי האורתודוקסי מקבל מתנה. הוא מקבל מתנה קהילה יהודית, מה שאני קורא לה ממש כמו פארק היורה, שהיא הייתה מנותקת, או שאולי העולם היהודי היה מנותק. זו שאלה גם מי היה מנותק. והנה, לאחר 2000 שנה, אנחנו נפגשים כאן בארץ ישראל. אז כאן יש דיון בספר, שיחות על אהבה והפחד. זה דיאלוג בין הכס ובת הרב. אז הוא אומר ככה, בין הכס. עמוס עוז לא תבע אותך? מה? עמוס עוז לא תבע אותך? יקירתי, אומר לה. איך אני יכול להסכים איתך? צריך להבין שזה בן של כס. והכס, האבא שלו עבר, שימו לב, גיור לחומרה. הכס, המנהיג הרוחני, עבר גיור לחומרה. בסדר? כאשר יהודי אתיופיה הגיעו לארץ ישראל, הדבר הראשון, או השבוע, אני אספר על החוויה האישית שלי, הגענו לארץ ישראל, והנה באמצע הלילה מאירים אותנו, ו... לוקחים אותנו למקום שנקרא מקווה. בסדר? אגב, הקייסים פוסלים את רעיון המקווה. הם לא מקבלים את העיקרון של המקווה. תבינו. זאת אומרת, הקייסים באים ואומרים, יותר נכון לטבול באמבטיה, במקלחת, מאשר לטבול במקווה. משום שהמקווה, מבחינתם, זה קומבינה. זאת אומרת, המים, הם זה אותם מים. המים לא זורמים. הם אומרים, צריך עיקרון של, של זרימה של מים. עכשיו, אותם מים שהשתמשתי בהם, זה אותם מים שהשתמש בהם אחריי, אז איך זה יכול להיות? עובד ושרת בידו? אומרים הקייסים, עדיף להשתמש באמבטיה במקלחת, כן, מאשר ללכת למקווה. אבל מה לעשות? באמצע הלילה מאירים אותנו, ואנחנו נלקחים לגיור לחומרה, לידענו. אין לנו שום מושג. ואני זוכר שעמדנו, ערומים לגמרי, ערומים לגמרי, כולם ערומים, עמדנו בשורה, ועמד רב, אני יודע אגב מי חתום על התופס שלי היום, אני יודע מי זה, אתה הרב, רבני מכיר, על התופס של הגיום לחומרה שלי. ואני רוצה לומר לכם שעמדנו שם במישהו שעשה הקדת דם ברית, עטפת דם ברית, בסדר? עטפת דם ברית, משום שבאתיופיה אני אישית, כל יוצאי אתיופיה עברנו מילה, ברית מילה.
אני אגיד לכם סוד, אתם יודעים מי עשה לי, תבינו על זה הבדל גדול זה, מי עשה לי את הברית מילה? הסבתא שלי. הסבתא שלי הייתה המוהלת של הכפר, של כל הכפר, וזה בסדר גמור. ולמדו את זה מציפורה. אז כולנו היינו מולים, אבל עשו גם הקזת דם ברית, והופ, אנחנו חוזרים אחרי, אחרי הברית, אתה נכון, אחרי הגיור לחומרה, אנחנו חוזרים, כולל גם המבוגרים, חוזרים לבית. אז המנהיג הרוחני האתיופי, בסדר? במילה מסוים, הוא הושפל, הוא הושפל. זאת אומרת, קהילה יהודית, שבמשך 2500 שנה הייתה שם באתיופיה, עם אמונות מדהימות, מגיעה לכאן ואומרים לה, תקשיבו, אתם ספק יהודים, וגם ההלכה שלכם היא אינה מספקת. בסדר? קחו לדוגמה, יהודי אתיופיה הבינו, וכתב לה ספר קריטות ונתן בידה ושלחה והייתה לאיש אחר, הם הבינו וכתב הכוונה מה שכבר כתב לה. זאת אומרת, לקחת את הגט ולהפוך אותו לגט קריטות, הכוונה לקרוע את הגט לכמה חתיכות, ולא צריך לכתוב גט מחדש. בסדר? צריך להבין שהנייר באתיופיה הוא יקר ערך. אז אם אני מתחתן, אני מבין, אבל אני מבזבז, למה אני מבזבז נייר? אבל כשאני מתגרש, למה צריך לבזבז נייר? אז צריך לקחת את מה שכבר היה, לקרוע אותו לחתיכות, להפוך אותו לגט קריטות, מה שכתב לה כבר, אז ככה אתה מגרש והכל בסדר, אבל בעיני, אבל בעולם הרבני, האורתודוקסי, גט כזה הוא לא תופס, היא עדיין אשת איש. זאת אומרת, במילים אחרות, הגיטין של יהודי אתיופיה הם לא תופסים. הם לא תופסים בכלל. ואם היא הולכת להתחתן, בעיני העולם הרבני, מה הילדים, מה קורה איתם? אין ספק ממזרים. עכשיו, היות ואין אנו יודעים מי יתגרש, מי לא יתגרש באתיופיה, אז מעלה על כל הקהילה, מעולם לא היה בעולם היהודי. קהילה שלמה, ספק ממזרים. קהילה שלמה, לא היה דבר כזה בעולם היהודי. קהילה שלמה, ספק ממזרים. אז מה אתה עושה? איך אתה פותר בעיה של ספק ממזרים? או, אז אולי... אין פתרון, נכון? מה עושה? אז מה עושה? זה בעיה באמת, עדיף כאן להיות ממזר מאשר להיות ספק ממזר. אז לדעתי, כן, מאוד קשיקי, היו מלא כבר שיש ספק ממזרים, ויש כמו, ממזר שלפעם, קשה. מצאו פתרונות. מצאו פתרונות, אבל יש לך פה עכשיו קהילה שלמה, מה אתה עושה? להעלים אותה אפשר. אפילו צבע אפשר להעלים, אתה רואה בכל מקום אתה איתי. אי אפשר להעלים. אז מה עושים? שימו לב, מה עושים? אז אמרו, יש חוקרים שטוענים שהם אולי הם אינם יהודים. יפה מאוד, הנה. אז מועצת הרבנות הראשית אומרת, אולי הם אינם יהודים, יש פה ספק יהודים וספק ממזרים, אז יש פה פעמיים ספקה, מה שמכונה ספק ספקה, וספק ספקה יהיה להסתפק במה? בגיור לחומרה. פתרנו את הבעיה. אתם מכירים את הרב הזה שרצה שהבן שלו יהיה רב? אמר לו, תהיה רב. אמר לו, אבא, אני לא למדתי כלום. נו, תהיה רב, לא למדתי שום דבר. אז אמר, אני למד אותך כלל. כששואלים אותך שאלה הלכתית, אם זה מדרבנן, זה לכולה. אם זה מדאורייתא לחומרא. זה פשוט מאוד להיות רב פה. אמר לו, אבל אבא, אני לא יודע מה מדרבנן, מה מדאורייתא. אתה אומר לו, אבא, יש פה ספק ספקה. אז ספק ספקה, בסדר גמור, בואו נפתור את הבעיה בספק ספקה, וככה זה היה. במקום לבוא, אולי לקבל את הפסיקה של העולם האתיופי, להגיד, בואו נראה, יש פה מסורת מיוחדת, בואו נקבל אותה, ובשלב השני, בואו נראה מה יהיה אחר כך. עכשיו, שימו לב, יש פה בעצם, צריך להבין את זה, יש פה תפיסה, אני רוצה לומר, אני קורא לזה קולוניאליזם דתי, בסדר? יש פה תפיסה, תפיסה היררכית, יש פה תפיסה היררכית. כשכתבתי את הספר שלי מסיני, אני מדבר פה על שתי, הרב בני, אני מדבר פה על שני, שלב ראשון זה שלב העיקוני, השלב העיקוני, קודם כל להבין שיש פה מסורת, שהיא שווה לכל המסורות האחרות. ובשלב השני אנחנו נדבר ברמה הפרקטית, בוא נראה איך אנחנו חיים ביחד. אבל כל פעם כשמגיעים לקהילה האתיופית, זה צריך להיות אחדות, אתם שונים, רק רגע, מה? החרדים לא שונים. אתם יודעים מה מישהו אמר פעם, שלמה חסיד צאנז כותב בצבא שלו שהוא רוצה לקבל ליד חסיד גור, כי התולעים של גור לא אוכלים של צאנז. אז בוודאי, אז מה, שם זה בסדר גמור.
אבל כשמדובר בעולם האתיופי, אז כל אחד פתאום מדבר לאנחדות והלכה אחרת וכו' וכו'. משום שיש כאן בעיה בתפיסה, יש פה בתפיסה מאוד מאוד קשה, אני אגיד לכם למה אני מתכוון בתפיסה הזאת. כשכתבתי את הספר שלי מסיני לאתיופיה, מישהו רב ממוצא אתיופי, רב ממוצא אתיופי, עוד פעם הוא שבוי בקונספציה הזאת של התפיסה היררכית. הוא אומר לי, מה אתה עשית? אני אומר לו, מה אני עשיתי? אתה אומר שיש להמשיך לקיים את מנהגי הקהילה האתיופית? אני אומר לו, מה הבעיה? כמו כל קהילה יהודית אחרת, אנחנו רוצים להמשיך לקיים את הקהילה, את המסורת כאן. אז הוא אומר לי, מה? אנחנו התקדמנו במשך 30 שנה, ואתה מחזיר אותנו אחורה. יפה מאוד. מה אני הבנתי ממנו? שהוא שבוי בקונספציה שאומרת, שבעוד שהעולם היהודי הרבני התפתח במשך כך וכך שנים, אנחנו יהדות פרימיטיבית שנשארה שם תקועה במשך 2000 שנה, ולא השתנן. זה מה שהוא אומר. אנחנו לא התקדמנו. האם ההלכה מתפתחת או שההלכה היא משתנה? האם זה השתלשלות? זו שאלה טובה מאוד. לכן הביטוי שההלכה היא מתפתחת, צריך לחשוב עליו מחדש. אני חושב שההלכה היא לא מתפתחת. אולי יש השתנות של ההלכה, בהתאם, כמובן, לכללים מסוימים וכו'. אבל כאילו, אבל אנשים תפוסים, הם חיים בדבר הזה. אם זה משהו שהוא אתיופי, אז אנחנו צריכים להתפתח. זה מנהגי טעות, זה צריך לעזוב את זה. אני זוכר שישבתי, זה לא רק אגב עם הקהילה האתיופית, זה גם בעולם הספרדי. מה שנעשה לעדות המזרח פה הוא בעייתי. בואו, אתם רוצים שאני אספר לכם מה היה ליהודים התימנים פה? מה היה שם הקולוניאליזם החרדי, אשכנזי, מה שהוא עשה להם? כשבאו עם מנהגים מיוחדים כל כך, המצאה הזאת שעושים, המצאה המיוחדת שעושים יהודים מתימן, רוצים שנתאר לכם מה היה שם בדיוק? זה מה שהיה פה. עכשיו, כשאני רואה יהודי ממוצא מרוקאי, בלבוש ליטאי, מה שנקרא שס, הוא מעביר לנשים שעלו מטריפולי וממרוקו. הנושא היה כך, האם מדליקים, הנושא הנרות שבת, דקת נרות שבת, האם קודם כל מברכים, הרי מצוות, כל המצוות שמברך עליהם ועובר לעשייתן, אז זה הכלל, נכון? אבל יש מצבים אחרים לחלוטין, כמו הדלקת נרות. אז הוא אומר, אז הוא אומר להם ככה, הוא מקריא מפסקי הרב עובדיה יוסף, וכמובן דרך הבית יוסף, והוא אומר להם, אתן עליכן הנשים היקרות, קודם כל לברך, ואחר כך להדליק את הנרות שבת. והיא אומרת לו, אישה, אבל כבוד הרב, אני אוהב שאומרים כבוד הרב, אני מאוד אוהב, הרבה פעמים אני הולך לערוך חופה בקידושין המון מקומות, הם בכלל עולים שאני בחר רב. כן, אני זוכר שבאתי פעם באיזה מקום, ואז אחד מישהו באוזנייה, המנהל האירועים, גם סתובב, איפה כבוד הרב? איפה כבוד הרב? אני עומד לידו עם הכתובה. איפה כבוד הרב? אז אני אומר לו, אני עורך את החופה והקידושין, אומר לו, אבל איפה כבוד הרב? אז אני אומר, תקשיב, אני כבוד הרב. הוא אומר לי, מה, אתה באמת כבוד הרב? בוא נה, שיחקת אותה. אז אני אמרתי, אז היא אומרת לכבוד הרב, אבל האימא שלי שעלתה ממרוקו, היא נוהגת מה לעשות, היא קודם כל מה היא עושה, קודם כל היא כמין המדליקה, ואחר כך היא מברכת. אגב, זה כמו אשכנזים. אמרתי את זה פעם, ודוקטור ביטון אמר לי, תקשיב, הפוך, שהאשכנזים עושים כמו המרוקאים. אומר לי, לא המרוקאים עושים כמו האשכנזים, האשכנזים עושים כמו המרוקאים. איך אמר פעם, אחד חסיד גדול, אדמור גדול, ניגש הרב עובדיה יוסף, אמר לו, תגיד לי, האם יש לכם את התלמוד שלנו? אמר לו, בכי לכבודו, איזה תלמוד יש? התלמוד הבבלי, נכון? אז התלמוד שלנו נמצא אצלכם. עכשיו, אז בכל מקרה, אז הוא אומר לה, תקשיבי, זה מנהגי שטות, תחזרי בך. הוא מתחיל לצרוח עליה. אני אגב, הרבה פעמים אני מפסיק להיות איתיופי חמוד. הרבה פעמים זה אומר, אתם איתיופים חמודים, החמודים, בהמון מקום, אתה, אתם נחמדים, איך אתה יודע שאני חמוד? לא, איתיופים חמודים כולם. כן, אגב, כשיבוא המשיח חייב להיות איתיופי. עכשיו, כי אתם יודעים למה, כי אם המשיח יהיה אשכנזי, אז הספרדים יגידו, אוי, זה יזמיר. אוי, ואם יהיה אשכנזי, אז הספרדים יגידו, אם יהיה אשכנזי, מה יגידו הספרדים? בוז. ואם יהיה אשכנזי, מה יגידו, אם יהיה ספרד, מה יגידו אשכנזי? אוי, זה יזמיר, אביל לחי.
אוי, ויש בארץ. ואם יהיה תימני, קודם כל רמטכ"ל. אז אם יהיה רוסי, יגידו, אגושקו. לכן הסיכוי היחיד שיבוא משיח זה שיהיה אתיופי. למה? כולם ביחד יגידו, תסתכלו עליו, איזה חמוד. שיהיה משיח. אז אני מפסיק להיות פעמים, לפעמים, אני, באמת, אני יכול לשבת בשקט, אבל לפעמים אני מתחיל לקום ולדפוק על השולחן. בסדר? אני יכול לספר לכם עוד סיפור, שבו אני פעם ישבתי באיזשהו מקום, הייתי רב של קהילה של בנות מארצות הברית, וזה היה בזמן סעודה שלישית, אני יושב שם כרב שלהם, כרב הייתי אורח של השבת, ואז ושרו שם, זה היה שיר, אני זוכר עד היום את השיר, אליך השם אקרא ולשם אתך נדרררה, זה היה באמת סעודה שלישית זמן ככה, אני מאוד אוהב את הזמן הזה, אחרי שטוף שטונדה ואחרי הכל, ואז אני בא מישהו יהודי שעומד לידי ומתחיל לצרוח, אומר, מה זה כאן? מה זה כאן? אני לא. כל באישה ערווה. אני פשוט הייתי, אני ישבתי בג'ק. הוא מדבר, כל באישה ערווה, תגיד להם שיפסיקו לשיר. אמרתי לו, אדוני, אני לא אחראי, לך לדבר עם מיטל, קראו לה, מהאפרת. דבר איתה, היא אחראית, דבר, אני לא אחראי פה על המקום. אז הוא הלך אליה, תגיד לבנות שיפסיקו לשיר פה. כל באישה ערווה. אז היא אומרת, אבל כבוד הרב, אני בדקתי, תרקה ללא משתמע, הרב איינברג, ועוד כל מיני, אמרתי לו, מי זה הרב הזה? מי זה הרב הזה שם הלך ככה? עכשיו אני הייתי בטוח שתגיד איזה רב. אז היא מצביעה לכיוון שלי, הרב הזה, תרקה. עכשיו אמרתי, אוי ואבוי. אז הוא חוזר אליי, ואני יושב בשקט, עד עכשיו, אומר לי, אתה רב אתה? אתה רב אתה? אגב, זה נקרא משפטי סנדוויץ' על פי דוקטור נצר. זה אוכל זה, אתה רב אתה? עכשיו, אז אומר לי, אתה רב אתה? אתה רב אתה? הייתי, ישבתי בשקט. ואז אני, לא עניתי לו אגב, אומר לי, תוציא את התעודות שלך. לפני כולם, תוציא את התעודות שלך. אני אומר לכם, הוא פשוט תלבין את פניי, אבל כפי שאתם רואים, הוא לא הצליח. עכשיו, אז תוציא את התעודות שלך. תוציא את התעודות שלך. אז אני ישבתי בשקט עד לשלב שבו, כן, וזה, אני הייתי במעמד הר סיני. הייתי במעמד הר סיני, והמעמד הר סיני הוא בא מבטר קונספציה שהייתה לפני זה. תפיסות היררכיות. שהאדם מוצג שם כמכשיר, התורה מבטלת תפיסות היררכיות. התורה יוצרת לנו עולם, מעולם היררכי תודעה, מתודעה היררכית לתודעה רוחבית. חביב אדם שנברא בצלם אלוהים, וחיבה יתרת לו, שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אבל כשהוא בא ואמר, אני, ככה אמר לי, אתה לא יכול עליי בהלכה, אז אני כבר קמתי. קמתי ואני אומר לו, סליחה אדוני, בוא, בבקשה לא לצעוק, אבל בוא אני רוצה לדבר איתך לא על ההלכה, כי על ההלכה אתה תביא, אני אביא את הרב שלי ואתה שבעים פנים לתורה, פשוט מאוד בוא נדבר על מה, על דרך ארץ, כי דרך ארץ מה קורה? קדמה לתורה. אז אמרתי, דרך ארץ שלי אומרת שפה זה מקום ציבורי, ואם לא נוח לך כאן בבקשה תיקח את כל הצדיקים שלך, כי זה היה מחיצה שהפרידו בינינו לבין הבנות האמריקאיות, אמרתי לו, תאכל בחוץ כי זה מקום ציבורי. הוא התעצבן עליי, הלך למנהלת ואני אמרתי לבנות, תמשיכו לשיר. עכשיו, יש מקרים שבו צריך לקום, מה לעשות? ולהגיד את זה, ואני קמתי ואמרתי לו, אני חוזר עכשיו לרב הזה, איך אתה יכול להגיד לאישה הזאת, שהאימא שלה והסבתא שלה עשתה ככה, איך אתה יכול להגיד לה שהמנהג הזה מנהג שטות? והוא אמר לי, אתה חולק על הרב עובדיה יוסף? אמרתי לו, אני לא חולק עליו, מי שחולק עליו, זה לא אני, מי אני בכלל? אז הרב משש, הגאון חכמי מרוקו, חולק על השיטה הזאת של הרב עובדיה יוסף. אז הוא אומר לי, תשתוק, אני שתקתי. אני גם צריך לדעת מתי לשתוק. זה חשוב. כי זה היה גם בשבעה, זה היה במהלך השבעה. אבל שימו לב, כאשר במקרה אחר, שאלו את הרב אוירבך, האם מותר לעשות סלט ביצים בשבת? אז הוא אמר, תקשיבו, הסבתא שלי הייתה נוהגת לעשות סלט ביצים, ולכן זה מותר. מדהים. כשהרבץ אין אוירבך, זה בסדר, בוודאי, זה תורה מסיני. אבל כשסבתא עזיזה עושה משהו, זה כבר מנהג שטות. וכשסבתא למלם מגיעה, אז אומרים לה, את ספק יהודיה. יש פה בהחלט תפיסות היררכיות, מה לעשות? וצריך לנסות כאן, אני אומר, וזה נקודה למחשבה. זה נקודה למחשבה. ואני מנסה, בעצם אני מנסה לשנות פה את התפיסה. ברוך השם,
אנחנו זכינו, זכינו בקהילה מיוחדת, בקהילה מאוד מאוד מיוחדת, שמביאה איתה תפיסות מיוחדות שהם לא עברו, נקרא לזה טרנספורמציה, או איזשהו מצב של התפתחות נקרא לזה, ויהודי אתיופיה נשארו או נשארנו בתפיסה מקראית. תפיסה מקראית היא שונה לחלוטין מתפיסה תלמודית, בסדר? אני אתן לכם דוגמה, כמה דוגמאות. למשל, התושבת התיאולוגית של הקהילה האתיופית אומרת שהאדם, זאת אומרת, אם יש שאלה איפה נמצא הידע, נקרא לזה השכל, נכון, יש מחלוקת בגמרא, האם זה בלב, לא בגמרא, במדרש, האם זה בלב או בא, או בראש, לכן נפסק שמה שכנראה שהשכל נמצא בתוך הלב, בסדר? אגב, בתנך, זו התפיסה בתנך, לב מבין, לב יודע, הלב שמה הוא לא מרגיש, הלב הוא יודע, הלב הוא, החוכמה נמצאת בתוך הלב. אגב, באמהרית או בטיגרית, כן, ואיך אומרים חכם באמהרית או בטיגרית, איך אומרים חכם? אתם לא למדתם? לא לומדים פה הרב בני? אז אומרים חכם זה לבם, לבם, לבם זה מה? חכם, לב, בדיוק, לבם זה האדם החכם, אז החוכמה נמצאת כאן. עכשיו יש איזה משמעות מרחיקת לכת, אנשים שאומרים שמה ש... דבר שמכונן את עבודת השם זה לא המעשה, זה הכוונה. עכשיו תפיסה כזאת באתיופיה היא קיימת. עכשיו כשאני אומר שמה שמכונן את עבודת השם זה הכוונה ולא המעשה, אני, למשל לדוגמה בעולם האתיופי אי אפשר לראות כמו שהיית באיזה בית כנסת, אתה יכול לקיים היום 10,000 מצוות ביום. מה זה בורסה? בעולם האתיופי זה לא משנה מה אתה עושה אלא איך אתה עושה את הקיום מצווה. ולא משנה כמה אתה, כמה מצוות אתה עושה ביום, זה משנה באיזו כוונה אתה עושה את המצווה הזאת. אז מה שמכונן את עבודת השם זה הכוונה, ולכן זה משאיר המון מקום נקרא לזה לפלואליזם. זה משאיר המון מקום לפתיחות, לגמישות בתוך העולם ההלכה. אתם יודעים מה היה לי, סליחו לי שאני אומר ככה, מה היה לי כשאני עליתי לארץ ישראל? סליחו לי שאני אומר ככה, אבל המון המון שנים, המון שנים, לא ידעתי איך להשתמש בשירותים. בסדר? באסלה, פשוט מאוד הייתי, במקום לשבת, הייתי עומד על האסלה. בסדר? הרבה הרבה שנים. ואחר כך חבר שלי ראה, במקרה פתחתי את הבית שימוש בטעות, וזה שהחבר שלי פשוט שכחתי לנעול את הדלת, וכשהוא פתח, כשאני פתחתי, זה היה בשבילי דיסקאברי. ממש גילוי מפתיע, וראיתי באמת, אחר כך הבנתי למה זה נקרא גם נוחיות. אני רוצה לומר לכם, אבל אחר כך ראיתי שולחן ארוך, שאומר לך, לא, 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 שולחן ארוך פתאום אומר לי, כי אני התרגלתי, סליחו לי שאני אומר ככה, לנגב בשירותים ביד ימין. ופתאום השולחן ארוך אומר לי, לא, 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 זה צריך להיות ביד שמאל. אז זאת אומרת, כאילו, עד כדי כך שבעולם נכנסים לך אפילו לתוך, איך בדיוק לנגב ואיך בדיוק לעשות, ופרטי פרטים, בעולם האתיופי אין את התודעה הזאת, אין את התודעה הזאת. אין תודעה של מצווה, שאתה עכשיו צריך לעשות מצווה. אין תודעה, יש עניין של כוונה. וכוונה זה עניין, זה משאיר להמון מקום לגמישות, לפלואליזם בעולם ההלכה. זה נקודה מאוד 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 חשובה, כמה אנחנו זקוקים לזה היום. אבל יתרה מזאת, אם אנחנו באים במוקד, אם נסיים במוקד את העניין של הכוונה, זה גם, שימו לב, זה כל כך חשוב, זה גם מבטל את ההיררכיה. אין היררכיה. אין, אני יותר טוב, כי זה בינך לבין הקדוש ברוך הוא. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אני אומר לכם את זה בקיצור נמרת, נקודה שנייה, שימו לב מה עומד בבסיס, בתושבת התיאולוגית של העולם האתיופי, עומד למשל, שימו לב, דבר מדהים וחשוב מאוד, האם יש שאלה האם האדם הוא טוב מטבעו או רע מטבעו, האם זה חשדהו וכבדהו או מה? חבדהו וחשדהו, העולם האתיופי באופן מוחלט אומר מה? האדם הוא טוב מטבעו. הוא טוב מטבעו. וכל הכוונות שלו זה לעבוד את הקדוש ברוך. ושימו לב לאיפה זה לוקח אותו, מה ההשלכות של זה. ההשלכות של זה זה שבעולם האתיופי אין מושגים כמו חשש, אולי, שמה, אין מושגים כאלה כמו שיש בעולם הרבני. אין מושג כזה, אולי, אוי ואבוי, אולי האדם יפלא, אין את המושג הזה. אני אתן לכם רק דוגמה אחת למשל. תבין לי, כמה הלכות יהיה אפשר, אם אנחנו מורידים את כל ההלכות שאנחנו עושים בגלל החשד ואולי ובגלל זה, אז
היינו חוסכים לנו בהמון המון מצוות. עכשיו, אנחנו לא רוצים לעסוך במצוות, בסדר? אבל לכאורה כן, אפשר להוריד עוד המון מצוות. אז מה שעומד זה, האדם רוצה לעבוד את השם. אני זוכר שאני הגשתי לרב יהודה ברנדס, אני אמרתי לו, אני ספרדי או אשכנזי? כן, הרבה פעמים אומרים, תגיד, ספרדי או אשכנזי? אז אני כל זמן אומר לך, אתם לא רואים שאני אתיופי? אבל נניח שכן. אבל אמרתי, כן לדעת, מה אני? אגב, הניסיון לאתיופיה זה ניסיון כן ליצור משהו, כשהוא מחבר את הכל ביחד. אז הוא אמר לי, תקשיב, אתה יכול להיות גם זה וגם זה ביחד. אתה יכול להיות ספרדי, אשכנזי, בשבילך הקו האדום זה השולחן ערוך. אבל אתה לא מחויב, שולחן ערוך זה הקו האדום. ואמרתי לו, אבל אני חושש להיות, איך אומרים? איך נראה הביטוי של הרמב"ן? מה? איך נראה הביטוי של הרמב"ן? מה? נבל ברשות התורה. יפה מאוד. מה, אני מפחד להיות נבל ברשות התורה. אז הוא אמר לי, אין דבר כזה נבל ברשות התורה. או שאתה נבל, או שאתה ברשות התורה. אבל אתה לא יכול להיות בו זמנית, נבל ברשות התורה. אז אני מאמין לך, ככה אמר, אחר כך כשהלכתי לפרופסור שוורבר, אז הוא אמר לי, מי אמר לך שהקו האדום זה השולחן ערוך? הקו האדום שלך זה התלמוד. זה התלמוד. באמת, אתה, בתור אתיופיה, הקו האדום שלך זה מבחינה, זה התלמוד. העולם היהודי האתיופי יצטרך לקבל את התלמוד, וזה הקו האדום שלו, אבל מעבר לזה, הוא יכול לנהוג כמנהג, כמנהגים שלהם. למה הוא צריך לקבל את התלמוד? מה? למה הוא צריך לקבל את התלמוד? לא, ההסבר שלו, למה הוא צריך לקבל את התלמוד? זה כבר באמת העולם היהודי כולו קיבל כבר את התלמוד. אז חוזרים מה זה העולם היהודי כולו, אני באמת עדיין לא... אתה אומר פה רעיונות מאוד מאוד, מאוד יפים, ברגע שאתה מדבר שאין חששות ואין ספקות, ואין זה, איך רואים? נראה לי החבר'ה הולכים לעבור אצלך גיור לחומרה לתגרית. אני סומך עליהם, אני סומך עליהם. אני שואל, מה אתה רוצה היום? יש עם היהודי בעקבות הצרות עבר תהליכים שהם תהליכים נפרדים. תהליכים שכנראה בגללם אתה יותר קיים ממני ו... בגללם אני עם כל מיני ספקות וכל מיני איך אנחנו מתקדמים מכאן? כן, אז זו שאלה, כל הזמן הרב, אתה מקדים אותי כל הזמן, זה טוב, זה טוב, לא תכננו את זה אגב, לא תכננו, אבל אני גם אענה לך על השאלה. אז זו נקודה חשובה מאוד, משום שכשאני כתבתי אגב שאפשר ללכת עם מטריה בשבת, בסדר? יהודי אתיופיה הולכים עם מטריה בשבת, בסדר? אגב, יהודי אתיופיה גם מביאים כסף בשבת, משום שהם טוענים שאסור לבוא רקם לבית הכנסת בשבת. כשאתה הולך לבית הכנסת, אתה לא הולך רק עם טלית, אלא אתה חייב להביא איתך משהו, תרומה לבית כנסת, או קוקה קולה, או לחם, או יין, וכולי, ואתה בא לבית כנסת, ורובם מביאים גם כסף באמצע השבת. בסדר? וכשבא אליי מישהו, אומר לי, בא בקריית גת, אומר לי, תן, כבוד הרב, עוד פעם, אני הייתי מבצוט, כבוד הרב, תגיד להם שמה, אני עבדתי דרך בית הכנסת האתיופי, והם נותנים כסף מזומן באמצע השבת. תלך להם, הם לא יודעים שולחן ערוך. עכשיו, הוא חשב שאני ישראל. בסדר, עכשיו הרבה מאוד יוצאי אתיופיה, באמת קצת מתביישים, כי הם לא יודעים את השפה ההלכתית, את השפה ההלכתית בשביל זה. כן, כן, אתה צודק, הם לא יודעים, הם לא יודעים. הם לא יודעים, צריך ללמד אותם. כן? כשבא אליי מישהו אומר לי, אתה יודע, הייתי בחתונה האתיופית, רוקדים ככה, והוא חשב שאני כאילו, אתה צודק, אתה צודק, אנחנו עובדים ככה. ואמרתי לו, סליחה, ואתה בחור דתי, ואיך אתה רובד? כאילו, ברור, נעים מאוד, אתה אינדיאני וגם אני אינדיאני. אבל אתה לא יכול להיות מתוך ההנחה, אתם מכירים את הבחור האדם החרדי שבא עם 18 ילדים להיות איזה גורילה שהגיע מאפריקה, אז הוא בא, אבל הוא הגיע באיחור, אז הוא אומר לו, שמה, אתה לא יכול להכניס אותך, אומר לו, אבל בבקשה, הילדים שלי, הילדים, תכניס אותם. מה, ילדים? 18 ילדים? אומר לו, כן, אתה עשו לטובה, תשאר פה, אני חייב להביא את הגורילה. עכשיו, אז כאילו, אתה חושב, תקשיב, כשאני באתי לפה לארץ ישראל, היינו יהודים שמתפללים, אתה יודעים מה זה התנועה הזאת? עכשיו, אדם שלא רגיל, אני כשהגיעתי לישיבת הר ציון, אני מאוד אותי, אתה יודע, אני ממש, עכשיו, ויש כאלה שבכלל עושים, ואני אתבהלם. התנועה הזאת היא מאוד מוזרה בעיני הקהילה האתיופית, זה מאוד מוזר, כי באתיופיה מי שעושה ככה, אתה שולח אותו למחלקה הפסיכיאטרית. כן, הבעיה זה שלא הייתה מחלקה כזאת באתיופיה.
על כל פנים, זה באמת מוזר. עכשיו, מצד שני, יהודי אתיופיה מתפללים כך, עם התנועה הזו. אז האמת היא, באופן אובייקטיבי, זה... גם חלוך. מה, חם? זה גם מוזר, זה גם מאוד מוזר. אני זוכר שאיש מוסד, עכשיו יש סרט מהוליווד, אגב, שיצא סרט מאוד מאוד חשוב על המבצע שאני עליתי בו, של שייטת הקומנדו הימי והמנשי המוסד, אז אני זוכר שהיינו בתוך המסעית שהביאו אותנו מהמחנות בסודן לחוף הים, אז בתוך המסעית אנחנו שומעים רעש מאוד מיובי, כולנו מתפללים ככה וגזיו וגזיו, ואז איש המוסד פותח את המסעית ועושה לנו... לא הבנו, גם הוא מתפלל. על כל פנים, אז עושים ככה ומתפללים ככה. אז אגב, השאלה באמת... זה תנועה קבלית. אוי, הנה אחי. זה תנועה מעניינת מאוד. אגב, יש בזה הרבה עניין. התנועה הזאת בעצם שואלת שאלות, מה קורה כשאני מתפלל? האם אני מעביר משהו מתוך תוכי ושולח אותו לקדוש ברוך הוא, שאני לוקח משהו מאלוהים ומכניס אותו לתוך תוכי? זה השאלה. בדיוק מה התנועה. ולכן, אגב, בתור, אני בקרב בבית כנסת של מי שיסדו אותו לניצולי שואה, חידושי ישראל, ובית כנסת אשכנזי, אני מתפלל ככה. בו זמנית אני עושה גם זה וגם זה ביחד. אז כאילו אדם, עכשיו אדם שבא, עושה לי ככה, מה זה הדבר הזה? כאילו יש, אני אומר, זה כאילו העניין הזה של אותו אדם שבא אליי ואומר לי, מה זה, תלמד אותם, אז חשב שאני אפריה, נגיד, אני אתבייש, אמרתי לו, סליחה אדוני, אתה אמת זה קהילה, אתה אומר, אני מרוקאי, לא, קודם כל, אתה נולדת פה, כן, אז אתה לא מרוקאי קודם כל, אתה רוצה לפגוש מרוקאי, לך למרוקו, מה זה מרוקאי? אתה יוצא מרוקו, אבל אתה לא מרוקאי. אז אמרתי, אתה לא מרוקאי, אתה יוצא מרוקו, הבנתי אותך. עכשיו, מה אתם עושים אצלכם בבית הכנסת? אחד עולה על הבמה וצועק, 50 שקל, 80 שקל, תחמיג'ה לו, שקל! אז תגיד לי, זה שוק או בית כנסת? עם כל הכבוד. לפחות האתיופי בא בשקט ונותן את הכסף. וחוץ מזה, כמה מכם מבטיחים ולא משלמים. עכשיו, לפחות, אנחנו נוציא מזומן, אבל מצד שני, אתה חושב שאני עכשיו יסביר לך, מבחינה הלכתית, למה מותר להביא כסף בשבת? השאלה היא אחרת. אתה עכשיו צריך להסביר לי למה אסור להביא כסף בשבת. אתה יוצא מתוך נקודת הנחה שזה הנורמה, זה הנורמה, ולכן אתה כאילו המנותק, אתה לא נורמלי, וצריך להוכיח לי שאתה נורמלי. מי אמר? מי אמר? זה שאלה אותנטיות, זה שאלה של נורמליות. מי כאן הנכון? תוכיח לי, למה אסור להביא כסף בשבת? בואו נדבר על דיני מוקצה, על איזה בסיס זה יושב על דיני מוקצה, או אולי על חשדות, אולי על... לכן הבאתי את הכל, כי כשאתה שם במוקד את העניין של האימון לפני האמונה, אז זה מאפשר לך גם לפתוח או להרחיב את גבולות העולם היהודי, להרחיב את גבולות ההלכה. עכשיו, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. עכשיו, אני יודע שיש לכם המון המון שאלות, המון המון שאלות, כן? אבל נקודה אחת שאני אמרתי גם, שמותר להביא מטריה בשבת. עכשיו, על זה תקפו אותי כמובן. מה הבעיה? אגב, מה? כתבו כתב מבחינת, כאילו, אוהל. בונה. בונה, סליחה, בונה. בונה אוהל, כן? עכשיו, שימו לב, עכשיו, באמת בונה יש בעיה. עכשיו, אני, יש לי איידי שקופ, יש לי ראש יהודי, ואני פתחתי את המטריה מתי? לפני שבת. יפה מאוד, גאונות, נכון? אבל עדיין עשו מה? למה עדיין עשו? יפה, שימו לב, בואו נראה עכשיו על מה יושב המוסד הזה שנקרא מרית עין. מה זה מרית עין? אני רואה את הרב הראשי לישראל, הולך עם המטריה בשבת, בהנחה השמה, שאסור לפתוח מטריה בשבת, אלא מה שמותר לפתוח את המטריה מתי? בערב שבת. אני רואה אותו עכשיו, הולך באמצע השבת, ועם משטריים אל איך שאתם תרצו, מחזיק סידור, הולך לבית הכנסת, עם מטריה בשבת כי גשום, ויש לי שתי אפשרויות, או שהוא פתח את זה, כי אני יודע, לפתוח את זה לפני שבת, או שהוא פתח את זה בשבת. מרית עין אומר לי, אתה תחשוב שהוא פתח אותה בשבת. איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני. אני אדם נורמלי, אני אדם שאדם, אני מאמין בבן אדם, שהוא רוצה לעבוד את הקדוש, הוא לא קומבינטו. זאת אומרת, מרית עין יושבת על מקום, שבעצם זה מלא חשד כלפי האדם. לא, אבל מרית עין יושבת על מקום של דווקא אנשים שלא מכירים את ההלכה ויחשבו. אז יפה מאוד, אז זה בדיוק העניין. או שאתה חושב שאתה חושד בהם, או שאתה חושב שהם טיפשים. באתיופיה אנחנו מאמינים שאנשים הם לא טיפשים. אתה חושב שאנשים טיפשים, סמוך עליהם, אנשים יודעים. אני חושב שכל אדם שלא יודע את ההלכה הוא טיפש. מה? אני לא חושב שכל אדם שלא יודע את ההלכה הוא טיפש.
שהוא סתם לא יודע, כמו שאני לא יודע את כל ההלכות. אז אם אני אומר לא על באתיופיה, כן, זה לא עולם של, של, שאתה צריך להכיר את כל ההלכות. באתיופיה אמרנו זה עניין של כוונה. והכוונה היא מאוד מאוד חשובה. בסדר? כוונה היא מאוד מאוד חשובה. אתה מכיר, אתם מכירים את ה, אני חושב, אתם מכירים את היהודי הזה שבא לקנות תפוחים, שבא לקנות תפוחים, והמוכרת הייתה אישה, ואמר לה, אוי, רחמנה ליצלן, עשה לכיוון הזה, לכיוון התפוחים. אדוני, עדיף שאתה תסתכל עליי ותחשוב על התפוחים, מה שאתה מסתכל על התפוחים וחושב עליי. אז השאלה, איפה נמצאת הכוונה? איפה נמצא הראש? זה העניין. אז אני אומר, בוודאי, בוודאי, אני לא תמים, אני לא תמים, בסדר? אבל באתיופיה יש לי תחושה שהרבה פעמים בהלכה, או שכאילו מניחים, או שאתה כאילו לא יודע בכלל את, את המצוות ולכן וכו' וכו', או שבעצם כאילו אתה אולי קומבינטור. אז אני אומר, בואו שנייה נעצור כאן, אני רוצה לפתוח את זה בשאלות, אבל זה בעצם הרעיון. אני מנסה לומר כאן שמוריי ורבותיי, כן, יש פה קהילה מיוחדת. קהילה שאנחנו מקבלים דרישת שלום מהמקרא, מתקופת המקרא. זאת אומרת, אתם יכולים היום, זה, הקהילה האתיופית זה סוג של גניזה חיה, גניזה שמגיעה מעולם הרחוק מאוד, ממש גניזה חיה עם מסורות מקראיות. יש לנו הזדמנות מצוינת לקבל מהם דרישת שלום, ואולי, ואולי תפיסות הללו שאומרות, הנה, האדם הוא טוב מטבעו, האדם יש עניין של כוונה, שימו לב, זה רעיונות מדהימים שהעולם היהודי היום, זקוק להם מאוד מאוד. עד לכאן. רב שרון, כן, עכשיו שאלות, שאלות. או לעבור איתיופ, לא יודע איך לקרוא לזה. לא, לא, לא. לעבור איתיופ. להשתזף, להשתזף. או לא, שאני לא אוכל להתחתן עם, שהוא לא אוכל להתחתן עם הבת שלך. אני עכשיו, זה טוב לדבר על אם להדליק נרות, כמנהג הרמה, כמנהג בית יוסף ודברים אלה. דיברת על ספר גידול, זאת אומרת, מה הגיע, בוא נגדיר את זה, יש פה היום כמה מיליונים שהלכו בזרם מסוים, יש קבוצה יותר קטנה, ככל הנראה, שעולה בזה, מה עושים עם הסיפור הזה? הסיפור, אוקיי, אז הרב, הרב מורי, הרב בני קלמנדון, שימו לב. אומר, אני מודאג, אני מודאג בנוגע לקידוש, אני זוכר, אגב, כשהגעתי לישיבת הר ציון, ושאלתי את הרב עמיטל, הרב עמיטל, מה קורה? למה אתם דורשים מאיתנו? אחד התנאים להתקבל לישיבה היה, כל אדם יוצא אתיופיה שעבר גיור לחומרה, יתקבל. מי שלא עבר גיור לחומרה, לא יתקבל לישיבת הר ציון. כן, ככה זה היה. אז אני החוצפן, בא בכיתה א', ואומר לו, כבוד הרב, כבוד הרב, למה מבקשים מאיתנו לעבור גיור לחומרה? אנחנו יהודים. אז הוא אמר לי ככה, תקשיב בחור, תקשיב. אם יבוא פה מישהו מאלון שבות ויגיד לי שאני רוצה להתחתן עם הבחור האישי ובוחר הזה, הבת שלי, אני רוצה שהבת שלי תחתן אותו, מה אני אגיד לו? אני אגיד לו, אתה אולי ספק ממזר, אולי אתה אולי לא, לא יודע מה, תעזוב, תעזוב. עכשיו, מה אמר לי הרב עמיטל במילים אחרות? כן, מה שאמר שם הרב מנחם מנדל, אמר על הפסוק, והיו הדברים האלה שאנחנו מצווך, היום על לבבך, אמר למה כתוב על לבבך, שמה כתוב מה? בתוך לבבך, למה על לבבך, והוא אמר, התורה דיברה לבני אדם, כי לבני אדם הם לא בדיוק זמינים כל הזמן ומכניסים כל דבר שהם שומעים לתוך הלב, אלא התורה אומרת, היא מציעה לנו, כשאתה שומע משהו תניח על הלב, אבל יש רגעים מסוימים שהלב שלך פתאום נפתח, וכל מה שהנחת על הלב, מה קורה לו? חודר פנימה. והיו הדברים על לבבך בהנחה ובתקווה שפעם הלב ייפתח וכל מה שאתה מניח על הלב ייכנס פנימה. אני הנחתי על הלב ולא כל כך הסכמתי עם הרב. ומתי זה נכנס פנימה? כשהתחלתי לצאת לדייטים. ועכשיו שימו לב, כשהתחלתי לצאת לדייטים, אז היו כאלה שאמרו וכולי וכולי, אבל היו הרבה הורים, אמרו, אין לנו בעיה עם יוצאי אתיופיה, ודאי, תהיה עניינית, כמובן, תהיה עניינית, אבל אין לנו בעיה. אבל תבקשי ממנו מה, אם הוא... תבקשי ממנו אם הוא עבר גיור, תשאלי אותו אם הוא עבר גיור לחומרה. אז הבנתי מה שאמר הרב עמיטל. אבל עכשיו כשהייתי... מה אתה עושה? אז כשהייתי יוצא לדייטים, הייתי לוקח איתי אגב את הטופס של הגיור לחומרה. עכשיו, מה עושים? אז אמרנו. אז מה עושים זו שאלה, אני חושב, אחרת, הכוונה. זה באופן ענייני. זאת אומרת, המון מהבעיות נפטרות, כשעוברים את השלב הראשון הזה, העיקרון הזה. כשאני בא, פוגש את העולם האתיופי,
כן, ראיתי פעם סטיקר שאומר, הפוך את הרגש לגשר כדי שהשדר ירגש ולא יגרש. עכשיו, כשאתה בא מתוך רגש אמיתי, מתוך כבוד, כן, איך אמר הבעל שם טוב, למדנו חסידות, תודה רבני, כן, איך אמר הבעל שם טוב, אמר הבעל שם טוב על הפסוק, כמה עם הפנים לפנים, כן, לב האדם לאדם, אמר הבעל שם, מה זה כמה עם הפנים לפנים? כשאני עומד ככה ורואה את ההשתקפות שלי בתוך המים, אז כשאני עומד ככה מלמעלה, אז ההשתקפות שלי היא מאוד מינורית, היא מזערית, קטנה, אבל כשאני מתכופף כלפי מטה לאט לאט, פתאום ההשתקפות שלי הולכת וגדלה. כך לב האדם לאדם האחר, אמר הבעל שם טוב. כשיודעים להתכופף, אז אני, פה בסך הכל אני אומר פה על שני שלבים. שלב ראשון, קודם כל בואו ניצור שיח אמיתי, שיח שמכבד, שיח שאומר בואו נראה, בואו ננסה איך, כן, בואו ננסה להבין דרכך, איך אתה מבין את העולם היהודי. ואני מבטיח הרב שכשזה יהיה, המפגש הזה יהיה, אז השלב השני, איך בדיוק, אם הולכים עכשיו למקווה או לא הולך למקווה, זה אנחנו נפתור את הבעיה. זה נקודה מאוד מאוד חשובה, וזה לא היה. ואז זה יוצר מצב שבו אני, שאימנתי בטוב ליבו של האדם, אני האתיופי שאימנתי בטוב ליבו של האדם, אני נהיה חשדן, הפכו אותי פה להיות חשדן. הפכו אותי פה להיות בחברה הישראלית חשד. למה? לקחו אותי למקווה בלי שיגידו לי. לא דיברו אותי בכלל. אז לאט לאט אני אדם שהיה באתיופיה עם תפיסה מקראית תמימה, כן, ראינו בדיוק איך בדיוק חבר כנסת שמתכופף על הרצפה ומנשק את הנעליים של האמא שלו. זה תודעה מקראית. זה מהמקרא, ישר מהמקרא שאתה פתאום מנשק נעליים של האמא. אז זה נקודה מאוד חשובה, כי כשניצור את השלב הזה של שיח אמיתי, של כבוד, של מפגש, מבטיח הרב קלמנזון, מבטיח לך, שהשלב השני, מה עושים? זה לא תהיה שום בעיה. כי הקהילה האתיופית היא פתוחה. אני חושב שצריך, לא לוקחים בחשבון, שהקהילה האתיופית קיבלה בקלי קלות את העולם האורתודוקסי. זה לא שאלה, אף אחד לא שואל מה, איך הקהילה האתיופית קיבלה את העולם ה... לא. אתה יודע, זו דוגמה לקייסים שמתנגדים בחריפות לעולם הרבני. נכון. אז זה שהייתם קיבלו, אבל הסמכות שלהם לא קיבלה. אז זו שאלה, צריך לשאול שאלה. אתה יודע, אמרתי לך, כשאני מרגיש שאני לא אהוב, צריך לשאול על כמה אני אוהב. זו שאלה שאני עושה את זה גם עם אשתי. עם כל, בכלל קשר עם שני אנשים. אם הבאנו את הקהילה האתיופית להתנגדות כזאת חריפה, צריך לשאול, למה אנחנו פסלנו את המנהגים שלהם ככה? אז מה אני אעשה? אני בן אדם. מה לעשות? אני צריך להתגונן. אני צריך להציל את החיים שלי. 2000 שנה, אתם יודעים, אני זוכר שהסבא שלי, זכרונו לברכה, היה יושב איתי בכפר, בכפר קטן, הוא פותח את התנ"ך, הוא אומר, הנה, זה עודה, זה השם שלי, הנה, והיה ביום ההוא, יוסיף אדוני שנית, אדוני, לקרות שם מוצא לשם, שם ממצרים, ומפתוס, ומכוש, ומשנה, ומחמת, ומאה, ונשא נפלגויים, ועשב נדחי ישראל, הנה, תפתח בנביא צפניהו, הוא אומר, שם, עבר הנערי, כוש, אתרי, בת מוצאי, יובילו למנחתי, הנה, עוד המון פסוקים, והבאתי, והצלתי, והבאתי, ונתתי לכם לבד, איזה יופי, הנביא ירמיה, יחזקאל, הנה, אז הוא אומר לו, סבא, מתי זה יהיה? מתי אנחנו נגיע לירושלים? אז הוא היה אומר, מה? עכשיו. מה, עכשיו? עכשיו יבוא הקדוש ברוך הוא ויקח אותנו לירושלים. ואז אחר כך הבנתי, כשגדלתי, שגם הסבא שלו הבטיח, מה? עכשיו. במשך 2500 שנה, כל דור הבטיח לדור הבא אחריו, עכשיו, עכשיו, עכשיו. אני תמיד נוהג לומר, שעכשיו, מכאן הסיפור, 2000 שנה, כשאתיופי אומר לכם, אתיופי אומר לכם עכשיו, אל תאמינו לו. אבל גם אל תאמינו לפילוסוף ניטשה, שאמר ש-hope is illusion, שהתקווה זה אשליה, התקווה היא לא אשליה. כל עוד בלב הפנימה, נפש יהודי הומיה, עוד לא עבדה תקוותינו. אז במשך 2500 שנה, הבטחנו אחד לשני, עכשיו, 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 הנה, הדבר הזה, זה ריאלי, זה לא אשליה, אנחנו כאן בארץ ישראל, אבל מה לעשות שהמציאות היא מאוד מאוד מורכבת, מציאות היא מאוד מאוד מורכבת, וזה, אנחנו אומר, איך, מה אנחנו עושים עכשיו בתוך המציאות הזאת? איך אנחנו יוצרים מחדש את החלום הזה המשותף לכולנו? זו השאלה. כי יש אנשים שבאו לפן ואיבדו את החלום הזה של 2500 שנה. אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אנשים איבדו את החלום פה בארץ ישראל.
צריך ליצור פה חלום חדש, שכל אחד מרגיש שהוא חלק מן החלום הזה. זה נקודה חשובה מאוד. אתם מכירים את היה לי רבי בישיבה, שאמר לי, היה אחד שהוא חלם חלום והגיע לעולם הבא, ואז הוא נכנס לגן עדן, ורואה שם צדיקים יושבים ונהנים מזיו השכינה, כתיאור של הרמב״ם, ואחר כך אמר, משעמם פה, אני רוצה ללכת לגיהנום, אז בגיהנום רואה כל מיני דברים נחמדים, נחמד וכיף, אז הוא אומר, בוא נע, בגיהנום פה מאוד מאוד נחמד, אבל זה היה רק בחלום. התעורר, והגיע אחרי 120 שנה עכשיו הוא הלך לעולמו, והגיע באמת לעולם הבא, שאל אותו לאן אתה רוצה להיכנס, אז הוא זכר את מה שהוא ראה בפעם הראשונה, הוא אמר אני רוצה להיכנס, לא לגן עדן זה משעמם, אני רוצה לגיהנום, וכשהוא נכנס לגיהנום, אז פתאום הוא קיבל את כל סוגי האנשים שקיימים בגיהנום, אז הוא אמר, what going on, מה קורה פה, איפה פה כל הכיף שהיה פה, אז אמרו לו, פעם הראשונה שביקעת אותנו, אתה היית תייר, ועכשיו אתה עולה חדש. עכשיו, אז בוודאי, אז בוודאי, אז בסדר, אנחנו פה עולים חדשים, המציאות מאוד מאוד מורכבת, וזו השאלה, זו השאלה הרב בני, שבאיך אנחנו בעצם יוצרים פה מצב שבו, וזו אני חושב הסוגיה של החברה הישראלית, אני חושב שיש פה חלקים גדולים פה בתוך החברה הישראלית, שהם מרגישים שהם לא חלק מהחלום, הם איבדו את החלום, אין להם חלום, כן. כאילו, אני גר בבית שמש, ושם, כאילו, אני שכן אצל העמדה האתיופית, ואני מרגיש שהדור השני כבר לא אתיופי. או שהם נהיו ישראלים סטטיים כאלה אשכנזיים, או שהם ראו סרטים על הניגרים, והם פתאום נהיו אמריקאים ניגרים, מסתובבים כאילו הם אמריקאים. אבל התרבות האתיופית כבכל, אין מה משהו, זה כל מיני, זה משהו אסתטי שלפני 2000 שנה, כמו שאתה רואה, וזהו. זה קרה על הרבה קהילות קודם. לא בסדר, אני אומר. זה קרה למרוקאים, זה קרה ל... אז איך אתה כאילו רוצה לשמר את הדברים היפים שאתה רואה זה? נמצא אצל הסבא האתיופי וזהו. לא, אז תקשיבו, אז צריך לבדוק עד מתי הזמן שלנו? עד שלנו. אז סימן, צריך לבדוק, חייבים לבדוק את זה, שימו לב. זה מאוד מאוד חשוב. אני עושה דיפרנציאציה, הכוונה, הבחנה בין תרבות אתיופית לבין תרבות יהודית. צריך להבין, השם שלי שרון שלום, בסדר? נו אז מה, שלום שלום, והרבה אנשים כועסים עליי, תישאר עם השם האתיופי שלך. מה זה פה תהיה גאה, אתה מתבייש. עכשיו מה העניין, כשבנימין נתניהו ראש הממשלה הופך ממיליקובסקי לנתניהו, זה בסדר גמור. כשמישהו אשכנזי עושה את זה, וואו, פטריוטי. אבל כשמישהו מעדות המזרח עושה את זה, מה, תהיה גאה, ועל אחת כמה וכמה האתיופי. כן, מה, תהיה גט, תשאר מהשם שלך, מה פתאום? לכן חייבים לעשות הפרדה בין זיהוי, מה שנקרא אידנטיפיקיישן, לבין זהות, מה שנקרא אידנטיטי. ואנשים לא עושים את ההפרדה הזאת בין זיהוי לבין זהות. בתורתו של רבי מאיר מצאו כתוב כותנות אור ולא אור, זה הבדל גדול בין עין לבין א'. אור זה מה שאתה רואים מבחוץ, אתם מכירים את הבדיחה הזאת על איזה בחור אתיופי שדופק בדלת ובעל הבית פותח את הדלת, אומר לו בעל הבית מה אתה רוצה? אומר לו אתיופי אני מחפש עבודה, אומר לו יפה מה המקצוע שלך? אומר לו אני מנקה חלונות, אומר לו בבקשה תיכנס, אז הוא נכנס אחרי עוד 5 דקות חולפות, עוד דפיקה בדלת, בעל הבית פותח את הדלת ורואה עוד אתיופי, אומר לו מה אתה רוצה? אומר לו אני מחפש עבודה, אומר לו ומה המקצוע שלך? אני מנקה חלונות. אז הוא אומר לו, תודה רבה, אבל יש לי. אז הוא אומר לו, אבל זה אני נפלתי מהחלום. עכשיו, אז בוודאי, בוודאי יש פה מצב שבו, כן, זה בדיוק הסוגיה, אני חושב, בעיה עם הדור השני. יש פה איזה מתח בין, בין התודעה הסובייקטיבית לבין איך שמגדירים אותך מבחוץ. אני חושב, ולכן זה חלק ממשהו שאנחנו צריכים להסתכל, לבחון אותו, באופן ענייני ונקודתי, אני חושב שזה הבעיה עם הקהילה האתיופית, עם הדור השני, שמצד אחד התודעה היא תודעה מלאה של אני ישראלי 100%, אבל הרבה פעמים בחוץ מזהים אותי על פי צבע העור שלי, וזה מביא הרבה מאוד יוצאי אתיופיה לחיות באיזשהו סוג של קונפליקט בזהות שלי, בוודאי. ואני מה לעשות, אני עליתי מאתיופיה, אני יודע שאני אתיופי, ואני יודע מה זה אתיופיה, אז בסדר, כשאומרים לי אתיופי, אז בסדר גמור. כן, אבל מה קורה עם דור שאין לו שום עניין אפילו באתיופיה? והוא 100%, 100%, הוא ישראלי לחלוטין, מבחינת התודעה שלו, מבחינת הכל, ועדיין בחוץ אומרים לו, מזהים אותו כאתיופי. בסדר, ולכן אני מתנגד.
כשבקריית גת הבאתי פעם, מה שנקרא, אולי הייתה פעם, פעם הבאתי בנות שירות לאומי, לפני 5 שנים, אז בא אליי בחור, הקליין הקיד, ממש ילד קטנצ'י כזה, אומר לי, אני גאה שאני, אני, הוא אמר לי, אני גאה שאני מרוקאי. תקשיב, אתה קטנצ'י, אתה בכלל דור רביעי פה, מה זה, מה אתה גאה, מה הקשר בין מרוקאי לבין זה? הייתה בחורה, הייתי אומר, אני גאה בצבע העור שלי, מסכנה. מה זה גאה בצבע העור שלך? זה כמו לכתוב בארצות הברית, זה black is beautiful. מה הקשר בין black לבין beautiful? זה black, זה עובדה. זאת אומרת, אנחנו מבלבלים בין הדברים שהם, בין הדבר הקיים, שהוא אין לו שום ערך. אין לו, זה קיים, השאלה היא מה אתה עושה עם הקיים, לא להפוך את הקיים לאיזשהו, להכניס לו ערכים. ואנחנו מתבלבלים מאוד בחברה הישראלית, וזה הדור השני. זאת אומרת, וזה מאוד מבלבל, אז מה, אתה ישראלי? אתה אתיופי, אתה לא יודע מה, שחור, אתה יהודי, זה מאוד מאוד מבלבל בזהות. נכון, הרבה מאוד, יש פה בלבול מאוד גדול בחברה הישראלית מבחינת הזהות. איזה זהות אנחנו רוצים ליצור פה בתוך החברה הישראלית? אבל אני חושב שבקהילה האתיופית זה, הבלבול הזה הוא עוד יותר עמוק, דווקא בגלל צבע העור שלה. הבנת? First days? אוקיי, כן. בואו, אתם אינטליגנטים. הרב, אם נשמור, כמו שלנו, בן נשאר אותך מקודם, אם נשמור את ה... אם תשמרו את מסורת הפסיקה של הקהילה האתיופית, כן. באמת יכול לצאת מצב שיהיה עוד יותר הפרדה מהחברה הישראלית, כי מה לעשות, לפי הרבנות, לא יוכלו להתחתן אחד עם השני. אז כאילו אולי כדאי לנס, כאילו דרך ההלכה, גם לשלב לתוך התרבות, ובסוף בא ביחד. למרות שחלק אתה בישראל לא שומעים טוב. בכל זאת. תקשיב, בסופו של יום, אמרתי, אם עוברים את השלב הראשון של המפגש, של הכבוד, של הערכה, של הרספקט, של הדיון האמיתי, אז בוודאי שאפשר למצוא בסוף. הנה, עכשיו אנחנו נוסעים להוביל, יחד עם מכון איתי ויחד עם הקתדרה לחקר יהדות אתיופיה, בקריה האקדמית אונו, מנסים להוביל מהלך כזה, שקודם כל שנה הבאה, שימו לב, אנחנו פותחים בפעם הראשונה בית מדרש של קייסים, בית מדרש שמבוסס הכל, כל כולו, על התיאולוגיה האתיופית. אבל גם הקייסים יוכלו ללמוד תואר ראשון, זה קייסים צעירים, למשך 3 שנים. ואני רוצה לומר לכם, מי שתומך בזה זה הקהילה בקנדה, במונטריאול. עכשיו אני רוצה לומר לכם, דבר מדהים ביותר, זה נקודה חשובה. שאנחנו עכשיו רוצים שהם יערכו חופה וקידושים, מה עושים? אז מה, אבל זה שונה מאוד מאוד. האישה לא תתקדש אם אנחנו הולכים על פיין, לכאורה, נכון? האישה צריכים קניין וכו' וכו'. אז ישבנו עם הקייסים, אמרנו בואו תגידו מה, איך בדיוק באתיופיה, איך אתם הולכים את החופה בקידושין. ואמרנו פה בעולם הרבני כך הולכים חופה בקידושין. ואז עשינו דיון מאוד מאוד מרתק, וראינו שאם יש כבוד והסכמה והבנה, אפשר להגיע באמת לאיזשהו קונספט, לאיזושהי דרך שבה אנחנו מוצאים פתרון הלכתי שמקובל על כולם. גם בדיני שחיטה, גם בדיני נישואים, בכל דבר, תאמין, אפשר למצוא פתרון הלכתי. שעובדה, הנה שאנחנו עכשיו מנסים לשכנע אגב גם את הרבנות שילכו למהלך הזה, כן, אבל ראינו שמבחינת הלכתית, הכוונה הרבנית, זה אפשרי, אז זה מבטר על זה, וזה צריך לבטר על זה, כמובן, הכל במסגרת ההלכה, כן? אז זה אפשרי. אני רוצה להגיד לך יותר מזה, היה אפשר אגב לבטר על הקזת דם ברית. משום נכון, יש המון דיונים, המון המון דעות, ובכל זאת החליטו שיוצאי אתיופיה צריכים לעבור גם גיור לחומרה, אבל גם הטפת דם ברית, שזה מאוד מאוד פגע בנו. בסדר? היה אפשר לבוא ולוותר על הטפת דם ברית, משום שיש דעות שאומרות שלא צריך. אפילו גוי שחשב שהוא יהודי ומל את עצמו, בסוף התברר שהוא גוי, כן? אז יש דיון אם הוא צריך להטפת דם ברית או לא צריך להטפת דם ברית. זה כמו ילד שנולד מאור, תנו שנולד בלי אורלה. אז אפשר למצוא פתרונות אם משוחחים אחד עם השני, כל דבר בדבר, תאמין לי, זה השלב, אתה יודע למה מתכוון, אפשר. ליצור בית מדרש מיוחד, זה לא לומר, יש אותנו ויש את השאר, זה לא בהכרח ליצור הפרדה? ממש לא, יש מקום היום להביא... קודם כל יוצר את הכלי, יוצר את הזהות. יפה. אנחנו רוצים ליצור אבל זהות של קהילות או זהות של קהילה אחת. בסדר, יש גם ישיבת פורת יוסף ויש ישיבות. נכון, יש כל מיני ישיבות, אבל אני אומר, אני דן על זה בדיוק,
אני דן על זה עכשיו כאן, שיחות על אהבה בפחד, ויש פה פרק שנקרא, שימו לב, פרק שנקרא, דרך לעבודת השם, בין מוצא אתני לאור החיים. זה דיון, בין מוצא אתני לאור החיים, וצריך לעשות הפרדה פה, בין יכול להיות שאנחנו נצאו ליצור עכשיו, והגלות מבחינתנו היא לא הייתה עונש, היא הייתה מתנה מאוד מאוד גדולה, שאנחנו הופכים להיות בסוג של מה שהרב קוק קינה אותה, כנסת ישראל היא תמצית כל ההוויה כולה. תמצית כל ההוויה, כל העולם התרבותי של העולם נמצא פה בתוך, מתומצת באופן אינטנסיבי בתוך העולם היהודי הזה, זה בזכות הגלות, אנחנו עם כל העמים, אתם יודעים שבקריית גת, על פי דוברת העירייה, כשאתה הולך ברחוב אחד, אתה יכול למצוא אנשים מתוך 42 מדינות. זה דבר גדול. אבל כשאני רואה גם יותר מזה, כשאני רואה היום נישואים בין עדות שונות, בקרב הצעירים גם היום, זה דבר מדהים, זה דבר, זה נס גדול, זה נס גדול. ולכן אני חושב שמה שמפחיד אותי זה לא העניין הזה של האם יש קהילות שונות, זה בסדר גמור שיהיו קהילות שונות, וכל אחד יוכל לתת, וכמו, ספור לי שאני אומר ככה, אבל זה כמו שוק חופשי כזה, שאתה, אני דתי עכשיו, יש תימנים, יש אתיופים, יש כאלה, ויש כאלה, ויש כאלה, ויש... ואז אחר כך אני יכול לבחור איפה שאני קרוב לליבי, זה מה שאני מנסה להציע כאן. בסדר? היום כשאני הולך ובא בקידושין, אגב היום אני באמת הולך להולך ובא בקידושין בערב, אז אם זה זוג יוצא אתיופיה, אז אני מביא איתי, הם ביקשו גם להביא דברים, חבל שלא הבאתי זה, אבל משהו, משהו אתיופי שאני מביא איתי. כן, יש איזה משהו ששמים על המצח למשל, על המצח זה קשר אדום ולבן. אז אני מניח, זה כמו תפילין כאלה, אני שם לו על המצח של החתן, אדום ולבן. אגב, אני כשהתחתנתי, כן, וחצי זה, חצי מהצד השני זה עבר במשפחה. חצי מהצד השני זה אשכנזי, מאוד, וכששמתי את זה, אמרתי, זה המנהג שלי, אז אני שמתי את הקשר הזה, ואדום ולבן על הדבר, ואני מגיע, היה שם מישהו אמר, בוא נסתכלו עליו, רמבו הגיע. עכשיו, אז הנה, אז אני רמבו, אבל הסברתי שזה מנהג קדום, על פי הקהילה האתיופית, מי, אגב, מי תיקן את המנהג הזה? מי שתיקן את זה שלמה המלך שנאמר מה, ועטרש יתרה לו אמו, ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, תפתחו בגמרא, תראו מה זה עטרת חתנים, מאיפה זה הגיע, למה זה נעלם עטרת חתנים, היה מינה כזה, אז איפה זה נעלם? רק רגע, אז אתם, אני רמבה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, איפה עטרת חתנים, שזה פעם שמו פה החתנים, איפה זה נעלם עטרת חתנים, ועוד המון המון מנהגים. עכשיו, מה? יפה, יפה מאוד, גזרו עליה, משום שבאתיופיה לא גזרו עליה. אז אנחנו המשכנו באתיופיה, יפה מאוד, אז הבעיה שלך או הבעיה שלי? עכשיו, אז כאילו, אני הרמב, אבל זה מנהג קדום, אני שם להם את הקשר, אני מביא איתי גם זנב סוס. ואז, ותוסה כממר אוי, ותוסה כממר אוי, ותוסה כממר אוי, ותוסה כממר אוי. זה דבר יפה, וכולם שם, באמת, באמת יפה. כולם מצמחים, הנה. ואני עושה את זה על פי ההלכה, אבל אני נוצן שם עוד כמה קטעים של יוצא אתיופיה. איזה יופי, הנה. הנה, מישהו מרגיש פה שהוא חלק. הנה, החלום שלו, יש לו חלום. אתה יוצר אצלו חלום חדש פה בארץ ישראל. איזה כיף. דבר קטנצ'י. עכשיו, כשאני הולך, אם זה זוג שהוא מעורב, אני שואל אותה, מה אתם רוצים? באיזו מנגינה אתם רוצים? אם זה זוג, נניח, בוא, אני מרוקה, אני רוצה. ברוך אתה אדושם, אלוהינו מלך העולם, בורא לנו, יש גם לולו שם, גם שם יש לולו, כן? אבל אם זה זוג אשכנזי, אז אני אומר לו גם, ברוך אתה אשם, אלוהינו מלך העולם, בואי לפי הגפן, עכשיו, שם אין, יש את ה... לולו, כן. כן, מישהו פעם אמר לי, מי התחיל עם הלולולו הזה? זה התחיל, אמר לי, זה התחיל מעקוק, כשהוא התחתן, אז חשב שהוא מתחתן עם רחל, אבל בסוף לבן היה שקרן, אז הוא החליף בין לאה לבין רחל, אבל כולם אלו שהוא כזה היה קומבינטור גדול, כולם, חוץ מיעקב, שהוא לא היה לה בכלל, אז כשהוא עלה לחופה, כולם אומרים לו, לולולולולו. אז בסוף הוא התחתן איתה בסוף. יעקב היה מכאן שהוא היה אתיופי, הוא היה תמים. עכשיו, אז על כל פנים, אז זה דוגמה מאוד מאוד טובה ליצור מצב של הנה איזה כיף זה, קיבלנו כל כך מנגינות מכל העולם והלכות מכל העולם, בו משום שמה שהחריב את בית המקדש זה הניסיון ליצור חברה יהדות מונוליטית, זה לא, מה שהחריב את בית המקדש זה לא ריבוי גוונים וקהילות שונות,
ולא מה שיחריב את בית המקדש. מה שיחריב את בית המקדש זה הניסיון ליצור הלכה אחת. והחשדות, כמו שאומר הנציב, בהקדמתו לספר בראשית. זה מה שיחריב את בית המקדש. ואנשים הרגו אחד את השני בגלל שחשבו שהוא הצלוקי והאפיקורס, ולידי זה באו לשפיכות דמים ורחמנא ליצלן עוד הרבה הרבה בעיות. זה מה שיחריב, לא הריבוי קהילות. כן. אז אני מסתכל באמת על השאלה הקודמת שלו, אבל טיפה, טיפה חידוד. כאילו, מה שנאמר כאן באמת... טוב, טוב, אני מהעולם שהכל היה בברוכים. שוודאי שזה נכון. גם באתיופיה מברכים. כן, היו מברכים באתיופיה. זה חז"ל, זה... הנה, זו דוגמה מאוד טובה. באתיופיה, הנה, מברכים. הנה חז"ל, מברכים על כל דבר שעושים משהו לפני ואחרי. זה דבר מדהים, זה לא כתוב הרי בתורה, נכון? על פי חז"ל שצריך לבוא, אבל באתיופיה כאן מברכים. ולכן יש תורה שבעל פה באתיופיה, יש תורה שבעל פה. הרב ראובן יאסו, אגב, הרב ראובן יאסו, אבא שלי דידיה, תלמיד חכם עצום מאוד, אז הוא אומר, באתיופיה יש תורה שבעל פה, יש בוודאי שיש תורה שבעל פה. אז מברכים, אבל שימו לב, הדבר מדהים, באתיופיה אגב, יש ברכה אחת שמברכים על כל הפעולות הדתיות שאדם עושה. ברכה אחת. התברך את שגיא אוויר, אמלאקה ישראל. אמלאקה לכולו. נכון? מה? לא הבנת? לא. אז זה אומר, התברך את שגיא אוויר, אמלאקה ישראל, התברך האלוהים, שהוא המלך של ישראל, אמלאקה לכולו. המלך של כולם. כן, ועד במשך כתוב שם, מורד אגזי אבהר, מורד אגזי אבהר, זה הכוונה שהוא ירד, בעמדי דמנה, ברדי ברסינה, במייקל אסת, אוריד זה צעת, אוריד באנטה, עשרתו קלט. מה זה עשרתו קלט? יפה, עשרת הדיברות. זאת אומרת, אלוהים ירד להר סיני, ואז הוא נתן שם את עשרת הדיברות, הכוונה זה ייחוד של אלוהים, הכוונה... עכשיו, כשאתה אומר אין, בהתיתו, אין מישהו מתחת ומעל, רק הוא קיים בעולם, אז מה זה משנה עכשיו אם אתה אוכל תפוח או שאתה עכשיו שוחט את הפרה? לא משנה. אתה עושה ברכה אחת כשאתה שותה מים, כשאתה הולך לישון, כשאתה אוכל, כשאתה שוחט. הנה, ברכה אחת לכל הפעולות הדתיות שאדם עושה. עכשיו, אז למה אצל חז"ל היה חשוב להם לעשות את ההפרדה הזאת? זה שאלה מצוינת שצריך לשמוע בשביל זה. את הרב ראובן יאסו יסביר, יכול להסביר למה, מה גרם לחז"ל שאחר כך הם צריכים באו ותקנו שעל כל דבר ודבר צריך לברך, להקדיש איזה ברכה ייחודית, תפוח, עץ, אדמה וכו' וכו'. כן, סליחה. כן, לא יודע כמה זה רלוונטי. מה, אתה שאלת? לא, שאלה פשוט אחרי כל הדיבורים מאז. אז באמת כאילו, כמו שמדובר פה על השיח המכבד הזה ועל ההתאבות הכלל ישראלית שבתורות האחרונים, ודאי שזה נכון, אבל הרגשתי טיפה שכאילו יש התעלמות מהעובדה, דיברנו על עובדות, על מציאות, שבאמת כאילו הקהילה האתיופית באמת הייתה מנותקת במשך המון המון זמן מההתאבות ההלכתית של כל שאר עם ישראל. אז כאילו לבוא ולומר שכאילו שאפשר לגשר באופן, או להמשיך את המנהגים, מה שנתנו על הספר שזה 30 שנה אחורה, אני לא עושה, אני לא קראתי את הספר, אבל כאילו אני רק שואל, כאילו, האם אי אפשר להשוות, נגיד, את הדוגמה עם הביצה בשבת, את הסלט ביצים בשבת, איזה מנהג כזה שהוא בדרך כלל גם מבוסס על איזשהו מקורנות הלכתיים גם כן, חוץ במנהג. ופתאום כאילו להשוות את זה לגיטין או ליסוד המשפחה, זה נראה לי קצת, פער קצת גדול בין ההשוואות, לא? כאילו... אז אני חוזר שוב ואומר, כן, חברים, השאלה בהחלט שאלה, אבל השאלה היא... היא מי היה מנותק. בסדר, אם אנחנו עכשיו מביאים, בא לפה משה רבנו. בא משה רבנו לפה עכשיו לבקר. ואז הוא אומר, אני עכשיו הולך לבקר בעולם החרדי. בא לפה לישיבה, בסדר? בא לפה עכשיו לישיבת עותניאל. קודם כל, אני חושב שבעולם החרדי לא היו מקבלים את משה רבנו כיהודי. הוא לא היה יהודי. וזה קרה אגב, זה קרה בבית מדרש, על פי המדרש, על פי הגמרא ב... שרבי עקיבא שם, נכון? נכון? שהוא מגיע שם, משה רבינו, לבית מדרשו של רבי עקיבא, ואף אחד לא... זה המסכת שלכם, זה נכון. מה? זה לא, הם לומדים את המסכת הזה. כן? אז רבי עקיבא, משה רבינו יושב, איפה הוא יושב? בשורה השמינית, פחותי התלמידים. ומדברים שם דברי תורה, ומשה רבינו לא מבין, לא מבין שם כלום, גורניש מגורניש.
ואז אחד התלמידים אומר לו, אתם מכירים את זה, אומר, תגיד לי, רבי עקיבא, שהוא ידע לדרוש דרשות, מהיכן לך? אז הוא אומר לו, הלכה למשה מסיני, ואז נתיישבה דעתו. מה זה אומר? מה, זה מדרש מאוד פרדוקסלי. אז מה זה? זאת אומרת, לכן אני אומר פה ברמה, קודם כל ברמה העקרונית, צריך להבין, אסור בשום פנים אופן לפסול, זה מה שהיה עד עכשיו. מי אמר, אם אנחנו מדברים פה על שאלות של אותנטיות, מה לעשות שהקהילה האתיופית הייתה שם, הייתה מנותקת, אבל גם שאר היהודים היו מנותקים אחד מהשני, כולם היו מנותקים. כן, אבל בכל זאת יש איזשהו קונצנזוס הלכתי, זאת אומרת, מה? יש קונצנזוס, כאילו. כן, כאילו, אם הקהילה האתיופית מקבלת את הבבלי או שלא. אז אמרנו, היא מקבלת, אמרנו, הקו האדום איזה עונה, זה, כן, חייבים לקבל את זה. אני חושב שהוא עושה כאן איזושהי פשרה, ואני לא אומר שהוא חייב לעשות את הדברים האלה. מה שהוא מציג פה ברמת העיקרון, אם אני מבין לך, שמדובר פה במסורות, וגם אם אנחנו מחויבים ומאמינים במסורת מסוימת, אני חושב שאסור שנבטל את המסורת השנייה. ואני לא חושב שהדברים האלה פוגעים, במחויבות שלנו, למונד שלנו. אומר, קודם כל נתחיל, הבעיות יהיו בעיות, צריך יהיה לראות איך, שלא יתגרשו אף אחד, אבל אם יתגרשו, צריך לראות איך גם קוראים את הכתובה, כמו שהוא אמר, או מה קוראים, איזה משהו שכתבו בעבר, או שגם עושים רק, יכול להיות שבזוג, איך אומרים, שלא יתגרשו בעזרת השם, אבל מכיוון שסטטיסטית מן הסתם יהיו זוגות, שהתגרשו, יעשו לה את שני הדברים. יפה מאוד, הנה, אפשר גם אגב, גם לקרוא. מה הפסדת שאני קורא את הכתובה? בסדר, שלום על ישראל. וכשאני אחר כך אכתוב עוד, יש פה מספיק נייר פה בארץ ישראל. עכשיו, אז זה לא כמו באתיופיה. אז אפשר לכתוב גם, אבל כשיש הבנה, כשיש הבנה וכבוד אחד לשני, תאמין לי, אפשר למצוא פתרון הלכתי. כשרוצים, אז אפשר יהיה הכל במסגרת ההלכה. ויש פה קונצנזוס, נכון, אני מבין את זה שיש פה. אני מבין, ולכן, בואו נראה, בואו ניקח ונכניס אותם לתוך בית המדרש. הם הקהילה הייתה מוכנים להכניס את כולם לבית המדרש. אבל חייבים, אם לא, אז אנחנו נאבד קהילה, ואנחנו גם נפסיד, משום שאנחנו יכולים להרוויח הרבה, הרבה מאוד אלמנטים רחיבים שיכולים לתרום היום לעולם הרבני. דברים כל כך חשובים שבאים ישר מהתנך, ישר מהתנך, דברים מדהימים. בסדר? עניתי לך? פרשטייס? יהיה בסדר. אם לא, אני אסביר לך עוד פעם. לא, בסדר. אוקיי. תודה רבה. כן? דיברת על זה במשפט אחד, אבל אני חושב שיש המון מתחים גם בתוך הקהילה האתיופית, כי בסוף יש פה אולי איזה שלוש נישות שונות, שאנשים שעוברים המסורת האתיופית במאה אחוז ולא אכפת להם מהמסורת הרבנית, אולי יש כאן אתיופים שהתנסו למסורת הרבנית בצורה מוחלטת והבניחו, ואת קו האמצע, ואם תוכל להגיד איזה משפט על המתחים בתוך הקהילה, ו... אז תקשיב. בתוך העולם הקהילה, זה מה שאני מעלה כרגע, זה לא עניין של מתח או דיאלוג שצריך ליצור בין הקהילה האתיופית ומחוץ לקהילה האתיופית. זה דיאלוג שצריך לקיים אותו גם בתוך הקהילה האתיופית עצמה. בסדר? והדיאלוג הזה חייב להתקיים, משום שהוא לא מתקיים. יש בהחלט מתחים עצומים בתוך הקהילה האתיופית עצמה. בסדר? זאת אומרת, למשל, מי שיצא נגד הספר מסיני לאתיופיה, בסדר? זה לא רק היה העולם הרבני, העולם הרבני שהוא לא אתיופי, בסדר? אלא עולם, הרבה מאוד רבני יוצאי הקהילה האתיופית, שהתנגדו למהלך הזה. משום שהם חושבים, אומרים, יש קונצנזוס, יש העולם הרבני, ואנחנו צריכים, עד עכשיו זה היה מאוד מאוד יפה ונחמד, אנחנו כאן, וצריכים לאמץ את ההלכה הזאת, ותעזוב אותנו עכשיו עם הקהילה האתיופית. בסדר? זה אותו הבחור שהתקשה אליי ואמר, מה אתה עשית? זה אנשים כאלה. הם בעצם הובילו את הרב הראשי למדינת ישראל להגיד עליי שאני אפיקורס. שמי שיזם את זה, בעצם המהלך הזה היה דווקא יוצא הקהילה האתיופית שלא הסכימו במהלך הזה. ולכן, אז אני מסכים שהוויכוח הזה שאני מעלה עכשיו זה ויכוח שהוא מתקיים גם בתוך הקהילה היהודית האתיופית. אז בין חבר'ה מעולם הישיבות, והאבסורד הגדול ביותר זה חבר'ה שיצאו נגדי. בסדר? עם תפיסות שהן יותר חרדיות,
זה אותם חבר'ה שהוציאו אותם ממפעל יקווה ברקן. אתה מבין מה קורה פה? זה אנשים שהם יצאו נגדי כי הם רצו להיות חלק בלתי נפרד מההלכה היהודית הרבנית, הלכו עם חזות חרדית אפילו יוצאי אתיופיה, ובתוך המפעל, אתה מבין איזה בלבול מאוד גדול זה לחבר'ה האלה? איזה בלבול עצום זה? איזה קונפליקט עצום זה? דיסוננס בתודעה בזהות שלך. אתה יוצא נגד מישהו שאומר שאתה יהודי 100% ומאמץ מישהו שחושב שאתה אולי ספק יהודי, ואתה עובד במפעל שלו ואומר לך אל תפתח את היין. זה דיסוננס. תחשוב על הבן אדם הזה, הוא כבר לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע במי להאמין. בי הוא לא מאמין, שאני אומר לו, אתה יהודי ב-100% של 2500 שנה, ומישהו האמין לו והוא הלך אחריו, אומר לו, אתה גם לא יהודי. אז אני אומר, זה בלבול שיש אותו גם בתוך הקהילה האתיופית, בוודאי, אני בוודאי שזה בלבול מאוד מאוד גדול. ולכן יש היום... אתה היום תגיד לבחור, לבוא דיור לחומה, אחרי שאתה מסביר לו את הדברים האלה, זאת אומרת... בדבר הזה, כי אולי מצד מה שאתה אומר, אולי מצד מה שאתה אומר, אני הייתי, מצד אחד תהיה גאה במה שאתה, אבל במסגרת כל זה, יאללה בוא תחליק. אז זה תלוי, זה מאוד תלוי איפה הבן אדם נמצא. אני יודע אגב, אמר לי פעם רב ברנדס, רב יהודה ברנדס, אמר לי פעם, שימו לב, דבר מדהים, אתם יודעים למה לעולם החרדי לא אכפת בכלל אם האתיופים מתגיירים נכון, לא מתגיירים נכון, לא אכפת להם, כי הם יודעים שמעולם הם לא התחתנו עם האתיופים. עכשיו, אז בוודאי, יש קהילות מסוימות, שמה לעשות, תקשיב, בעניין הזה אני גדלתי בציונות הדתית, בסדר, אני חושב שבאמת זה קהילה, זה ציבור מדהים, ציבור מדהים ביותר, ברוך השם. באמת, באמת, אני רואה היום מחוברים, גם בנשואים, גם בכל דבר, זה דבר יפה מאוד, דבר יפה מאוד. יש פה דברים יפים מאוד שקורים עם כל מה שאני אומר לכם כרגע. זה דבר מדהים, עם כל העולה והמורכבות הזו שיש פה, אני בסך הכל אנחנו צועדים לכיוון מאוד מאוד יפה. יש פה דברים מאוד מאוד יפים. ברוך השם. שתי דקות, אני רוצה שוב שילרד, זה נוגד, אבל אני רוצה שתי דקות. אז אני אומר... אתם הלכתם תפילין? אז אני אומר, זה מאוד מאוד תלוי, הרב, זה תלוי למי, אם אני אומר למישהו, אם אני מדבר, תלוי אם הוא דתי, לא דתי, איפה הוא נמצא, אם הוא נמצא בעולם החרדי, והיה אפילו זוג אתיופי שהוא רצו ללכת ממש לעולם החרדי, ממש אמרתי להם מה, והיא עשתה כבר גיור לחומרה, היא עשתה גיור לחומרה כבר, אבל בגלל שרצו ללכת לעולם החרדי, אמרו להם תעשו שם גיור למהדרין. עכשיו אתה תגיד, מה זה גיור למהדרין? יש דבר כזה גיור למהדרין. אז שאלו אותי אם אני... אמרתי לה, תקשיב, מה את רוצה? מבחינת ה... עשית גיור לחומרה, הכל בסדר. מבחינת העמות, את הרבנות הראשית. עכשיו, מבחינת הרב עובדיה יוסף, את לא צריכה בכלל תבילה, כי הרב עובדיה יוסף אמר, אני בדקתי, הם יהודים לכל דבר, בדקתי, הקידושין שלהם, הם לא תופסים על פי ההלכה, ולכן הוא אמר, כלכלתם היא תקנתם, אז הקידושין לקידושין, ולכן הם מצב חירי של המזירות, ולכן בכלל לא צריכים לעבור גיור לחומרה. הנה, זה פתרון מצוין. עכשיו, אם אני רוצה, על פי מועצת הרבנות הראשית, להגיד, אבל אני חושש לקידושין, אז מה אני אעשה? אולי ספק ממזירות? אז אני, תלוי גם, תלוי איפה אתה נמצא, אם אתה בעולם החרדי, זה לא יעזור לך בכלל, גם אם תעבור גיור למהדרין, ואם אתה נמצא שם, אז כן יכול, ולכן, אז זה מאוד מאוד תלוי, זה פר בן אדם, זה מאוד מאוד חשוב, והרגישות וההבנה והשיח יכולה להוביל לכל מיני תשובות שאני יכול להגיד לילד הזה. עכשיו, אם השאלה של תפילין, השאלה של תפילין, שימו לב, יש לי תפילין של אצלי בבית, תפילין מאוד מאוד מיוחדות, שקודם כל באתיופיה, יחידי סגולה הניחו תפילין, ולא קראו לזה תפילין, כן? קראו לזה כתב, כתב, כתב זה תפילין, כי גם בתורה לא כתוב תפילין, קראו לזה כתב, כתב זה כאילו משהו שכתוב, והסבא שלי, הוא היה, אני זכיתי לראות את הסבא שלי, מניח את זה כאן, בסדר? וקראו לזה כתב, ואין שם ארבעה פרשיות, אלא יש שם עשרת הדיברות. עשרת הדיברות, יש שם עשרת, עכשיו זה מאוד הגיוני, עשרת הדיברות פה, ולא ארבע פרשיות, בסדר? עכשיו, זה מעניין, זו שאלה שצריך לחקור אותה. עכשיו, עשרת הדיברות, וזה, זה אגב, זה צבע טבעי, הכוונה לבן, ולא שחור. זה מדובר רצועות? זה, הרצועות הן ממש קטנות, שזה תופס את זה,
אבל זה לא מרובע כל כך, זה לא מרובע כל כך. תקשיב, תלך בין המעלות כמורן, תראה שזה גם לא כל כך מרובע. כמו קמיה כזה? מה? כמו קמיה כזה? כמו קמיה כזה פה, מונח, אבל... יש לך את זה בבית. כן, ובאתיופיה אגב, ובאתיופיה אגב, הולכים איתו כל היום. זה כל היום, מימה שזה רק בתפילה, איך אני התפילים? אז צריך להם לכל היום, והוא היה הולך עם זה כל היום. שימו לב, אני רוצה לומר לכם שאני, מה שאני עשיתי זה, שיום אחד הגיע, כמו שאמרתי לכם, אני רב קהילת קדושי ישראל, שמי שידעו אותו ניצולי שואה, והם הגיע אחד פעם, אחד הפעמים, שלמה ליבר, זכרונו לברכה, ניצול מחנה מאוט האוזן, והוא זורק תפילין שלו, את התפילין שלו לגניזה, אני אומר לו, שלמה, והוא סדוס, מה אתה עושה? אז הוא אומר, זה תפילין שהיו לי במחנה, והם הצילו את החיים שלי, ועכשיו אני זקן, אני לא, אינני זקוק להם יותר. הוא אומר לו, שלמה, אני יכול לקחת אותם? הוא אומר, לקח אותם, זה היה תפילין מהשואה. אז מה שאני עשיתי זה, כשכתבתי את הספר שלי מסיני לאתיופיה, לקחתי את התפילין של שלמה לי, את הרצועות שלו, ולקחתי את התפילין שהיו לסבא שלי, ואמרתי, לקחתי את הרצועות וחיבתי את זה לתפילין שהיו לסבא שלי, זכרונו לברכה. ואז אני מניח את זה פעם בחודש. פעם בחודש אני מניח את זה הולך איזה חצי יום, ובעצם לומר לכם, שהנה העם היהודי, ושניסו להשמיד אותו במשך אלפי אלפי שנים, וכל אחד במקום שהוא היה עם התקווה שהייתה לו, כל עוד בלב הפנים הנפש יהודי הומיה, ושכל דור הבטיח לדור הבא אחריו עכשיו, וכל אחד עם בדרך שלו, בהלכה שלו, ברוך השם, הנה אנחנו כאן. בניגוד לכל הלוגיקה וההיגיון ההיסטורי, הסוציולוגי, שום דבר, הנה אנחנו כאן, זה דבר כל כך יפה. זה, אני חושב שזה דבר עצום, ועם כל מה שאמרתי לכם כרגע, אסור לשכוח שאנחנו חיים פה בתקופה של נס. זה דבר עצום מאוד. אז באמת, באמת, כיף להיות פה אצלכם. אנחנו פה צועדים בתהליך עצום של צמיחה, דברים מאוד יפים. נכון, יש ביקורת, אבל הביקורת היא לשם שמיים. אבל גם לשם שמיים צריכה להיות לשם שמיים. זה דברים מאוד מאוד חשובים. אז תודה, תודה לכם שבמקום ללכת להפסקה, נכון? לשלוף שטונדה, באתם כאן, וישר כוח שוב לרב שלו, לידידיה, יאסו, ולרב בני, שדאגו שהמפגש הזה יתקיים. ישר כוח גדול.